כשטכנופובים נמצאים בקרבת אמצעים טכנולוגיים שונים, הם מגיבים בפחד, המלווה לעתים ברעד והזעה. הפחד הנפוץ ביותר הוא כמובן מפני המחשב ושימושיו השונים. אך ישנם אנשים רבים שחרדים מהשימוש בטלפון הסלולרי, במערכות הניווט, בטלוויזיה, במצלמה וכדומה. יוסי בהר, מאמן טכנולוגיה, מטפל בעשר השנים האחרונות באנשים שסובלים מטכנופוביה, סיפר על חלק מהמקרים בהם טיפל. היום למעשה מי שלא משתמש בטכנולוגיה זה סוג של נכות. יש לפעמים שאלות שהן כאילו מצחיקות, שבן אדם שואל אותי אם יש סיכוי שהוא נדבק מווירוס מהמחשב, או שאחד הילדים שלו בטעות יש סיכוי שנדבק. הייתה לי לקוחה שקיבלה מתנה לפטופ, ורק אחרי חצי שנה עזרה אומץ להוציא אותו מהארון, ולהתקשר אליי ולקבל הדרכה עליו. בהר הוסיף כי ישנם אנשים שאינם מוגדרים טכנופובים, אך אורח חייהם אינו מאפשר להם ללמוד את רזי הטכנולוגיה, וגם בהם הוא מטפל. הוא סיפר על שיטת הטיפול הגרעינית. אני מרגיע אותם ומראה להם שאין כפתור השמדה עצמית על המקלדת. הם יכולים ללחוץ על כל כפתור וכפתור ולא יקרה שום דבר. ולאט לאט מסירים את הערפל שיש להם בינם לבין המחשב למעשה. ואז מתחילים פריט פריט ככה, שלב שלב ויישום יישום ללמוד אותו. בהתחלה אני הולך דרך דברים שהם קלים ומעניינים אותם כמו משחקים. לאט לאט הוא רואה שהמחשב באמת לא מאיים. הרבה פעמים אנשים שמפחדים ממחשב, אני ממליץ להם דווקא להתחיל מאייפון או אייפד למשל. הם חושבים שזה טלפון אבל למעשה מחזיקים ביד מחשב, זה מחשב רב עוצמה. כנראה שעוד לא עבדה תקוותם של אלו האחוזים פחד וחרדה מכל שדרוג של טלפון סלולרי או מחשב. לדברי בהר, שכיחות הטכנופוביה תרד באופן ניכר בעתיד. נקווה שתחזית זו נכונה ושהעתיד קרוב.